אנחנו נוקטים בכל הפעולות הדרושות כדי לנסות להבטיח את ביטחוננו מול המצב החדש שנוצר בסוריה. עם שר הביטחון ישראל כץ ובגיבוי כל חברי הקבינט, הנחיתי את צה"ל לתפוס את אזור החיץ בינינו לבין סוריה ואת העמדות השולטות והסמוכות לו. זה כולל גם את פסקת החרמון, מה שקרוי החרמון הסורי. היום כולם מבינים את החשיבות הכבירה של הימצאותנו שם על הגולן ולא למרגלות הגולן. השליטה שלנו ברמת הגולן מבטיחה את ביטחוננו, היא מבטיחה את ריבונותנו. ובהזדמנות זאת אני רוצה להודות לידידי, לנשיא הנבחר דונלד טראמפ, על שנענה לבקשתי להכיר בריבונות ישראל על רמת הגולן ב-2019. ההכרה ההיסטורית הזאת מקבלת היום משנה תוקף, היא מקבלת היום משנה חשיבות. רמת הגולן תהיה לעד חלק בלתי נפרד ממדינת ישראל.姐妹们总烦恼脸上细纹干燥与暗沉，现在起跟我一起放心交给 KS Royal Face 皇家颜值逆时奇迹系列。KS Royal Face 皇家颜值逆时奇迹系列，它添加5种 EGF， 专门防止肌肤老化，强化皮肤修复，增加肌肤弹性水嫩，轻松抚平皱纹，换回青春自信。KS Royal Face 皇家颜值逆时奇迹，护肤露、全效精华、精华霜，即刻启动冻龄密码。